שאלה מאוד שכיחה בתחום דיני המשפחה ומזונות האישה, כמו למשל שבאה אל האישה ומספרת לי שנמאס לה מבעלה, שהיא שוקלת להתגרש ממנו, שהוא בקושי מפרנס אותה, הם ישנים בחדרים נפרדים, אין ביניהם כלום, אין ביניהם תקשורת, הם בקושי מדברים בקושי לענייני הילדים. היא שואלת אותי, האם יש לי עילה לגירושין? אז אני משיבה לה שממש לא בטוח שבמקרה כזה יש עילה לגירושין. יש להוכיח בבית הדין הרבני מי עזב את חדר השינה, האם לבעלך יש קשר עם אישה אחרת, האם הוא מורד, ובקיצור צריך להוכיח עילות גירושין. היא לא יכולה לפנות סתם לבית הדין. במקרה שכזה לא הייתי ממליצה לאישה לפנות ראשונה לבית הדין הרבני ולהגיש תביעת גירושין, מהטעם שיש סיכוי רב שתביעתה תידחה. תזכרו תמיד, בבית הדין הרבני יש אסטרטגיות וטקטיקות שונות על מנת להתגרש, ויש לשקול כל מקרה לגופו, וכמובן להיוועץ עם עורך דין שהוא מומחה בתחום.